הגיע ספר מיוחד רבותיי, מלאכת יוסף, חיבר אותו הרב הגאון שמואל זר שליטה מהעיר פתח תקווה, עשה יצירה מיוחדת. אני אומר לכם, אני לא הפסקתי לקרוא בספר, נהניתי מאוד. הוא בנה מערכת על כל מלאכות שבת, כמובן ספר חוץ מהתוכן שנדבר מושקע גם כן בנייר, בצבע, בהדפסה, מפואר מאוד. וכל הלכה בשפה ברורה עם איור של ההלכה. לא צילומים, תמונות, איור, משהו עדין כזה עם טעם עדין. הכל על פי מרן רבי עובדיה. חיבור מיוחד מאוד, אני אומר לכם, חיבור מיוחד. אתן טלפון, אני התקשרתי למחבר להגיד לו מזל טוב, ואמרתי לו, מי שיזכה לשולחן שבת, יהיה לו תענוג בשולחן שבת. אומר לכם, אני מרחיב בזה כי הספר הזה הוציא אותי מגדרי. 03-909-1313 בדרך אגב, תמיד חכם רבי שמואל, הוא בנו של הגאון הגדול רבי רפאל זר שליטה, אבל הוא עצמו יוגוף את צורבה, חיבור שהוא עשה אותו ומיוחד.